אוקיי, זה בייס שאני לא צריך, אני מחלק לכם אותו. אני אביא עוד דברים לחלוקה, אל תדאג. אוקיי, אם אתם רוצים אותי גם בחברים, אז נו, אתם יכולים להוסיף אותי, כאילו זה לא המשתמש האמיתי שלי, יש לי עוד משתמש, אני אעביר את הדברים, ואז אתם תראו מה יש לי, זה קומה גרועה, יש פה לבק על לפרינו, פאק רמת ממט, את הפאק רמת ממט אני צריך לריברף מהמשתמש השני, נו מייגולד שאני מחלק, לבק לא מחלק כי זה גרוע, אוקיי, אם אתם רוצים את אם אתם רוצים את ה-No My Gold הזה, שימו לייק, תרשמו לערוץ ותשתפו את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים ותתנו סאב. יאללה ביי. מה נראה לכם שסיימנו? יאללה בואו נתחיל. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו סודי שמצאתי. לא יודע, ראיתי את השיטה הזאת ביוטיוב, להראות לכם. אבל נותן לכם רעיונות איך להתחמק מסקאמים. אם למשל יש לכם סתם אומר, לא באמת, פה למשל סתם פה, לא יודע, סתם אומר ספגטי ריינבור, ואתם מפחדים שיגנבו לכם, אתם תמיד תהיו מוכנים עם זה, אני תמיד מוכן עם זה, שאתה שומע את הצפצוף, אתה מהיר לוחץ, כי אפילו, ניסיתי את זה מהמשתמש השני שלי, וזה עבד, והנה התחיל לבן כסף. טוב, בוא נאסוף כספים. וואו, שמעתי שהלקדוק הזה באיבנט הבא הולך להיעלם. אז אני משיג הרבה כסף. טוב, בוא נשיג. בוא נחכה. טוב, בוא נראה את הטוב. דקוין מקום 6. W דקוין. בוא נראה, דקוין מקום ראשון בישראל. ומקום ראשון לחברים שלי על 160 מיליון. מטורף. טוב, בוא נראה מי יש פה בטופ הישראלי. הנה, מסטירוד, כמובן מסטירוד. אוקיי, חיים מור. בשביל חיים משתפר בטח, לא? אוקיי, פה אני רואה את בזונית פילהוג'ית. ויליאם קינג ודקוין כמובן שהוא מקום ראשון. טוב, בוא נאסוף עכשיו את הכסף. וואו, במשחק של מגיה אני חלק. אני גם משיג הרבה דרקונים ובונקות. אתם יודעים שאני נכנסתי למשחק, מישהו הציע לי בסטיל, הוא מביא לי לסיקרט, אני מביא לו איזה 2 בונקות. אוקיי, למה שולחים לי ג'וינים? נראה לי שהכי אנשים מתחילים לצפות. W מוטציה. W. זה 6 כפול 6. שזה כפול 7. 7. טוב. אני על 20 כבר. לא שמתי לב על כמה אני. בואו נראה. מה אנשים מהחברים שלי מצאים. אם אתם רואים אתכם פה בחברים שלי, אז רק תגידו. כי טוב, אני אשלח טרייד למישהו פה ישראלי. כן, אפשר אותי. בוא נראה מה הוא איתי. אומייגוד, אחי, מה אני רואה? אחי. יש לו את הקצ'ור והגרמה והזה. אחי, סנט לו ספינוס, אז לא מייקול. בסדר, יח. אחי, אוהבים אותך, אחי, אני אוהב לך אותו. אני אשים לך את הלבק על לפרנו ואת הלבק הפטורנית המפת. בוא נשים לו רדי. כדי
שבאותו שנייה שבאתי להפן בידי. נבדק את הטרייד, איזה קטע. אוקיי, צ'יטפוד. עכשיו, טוב, לא סיימתי. או שאתם פשוט שמים על הבריינרוט שלכם, או שאתם פשוט עושים באים, שמים פה שכפול. מהר שאתם רואים את הבן אדם משכפל, פשוט תשימו לו את זה. שימו פה דבורים, אם יש לכם כלב, פצצה, את זה, וזה הכי מעצבן שיש לי, לא זה כאילו. איפה זה? זה מעצבן ברמות, אחי, חבר שלי לא עומד בזה. הוא שונא שאני שם לו את זה. טוב, אז בוא ניכנס למשחק של מגיה, ונראה מה חדש. סתם דברים חדשים, שיחקתי במשחק הזה לפני בערך כמה דקות. טוב, בוא נתחיל, בואו נראה. אוקיי, W, יש בייס. אוקיי, הסבתא תפסה אותי כי אני רוצה להיכנס לבייס. מה את רוצה ממני, הסבתא? קריאה אותי סבתא, לא רוצה אותך, את מכוערת. אוקיי, העלה אותי לבייס. נראה מה אני משיג. אוקיי, פינטוצ'ה צ'ופיצ'רה גלקס. כן, דיקלמה. מה? אוקיי, מה קורה צ'אט? אם אתם רוצים את מה חלוקה לבייס אני עושה, חלוקה לבייס, כל זה, בונקה אחת. בונקה זה נדיר, יאללה, כולם מישהו הציע לי להפסיק את הבונקה. סטיל. אוקיי, ספגטי, דברים שמדהים. קטנה, עוד בונקה. שמישהו הציע לי על הבונקה, אותי צבק סודה. וגם את זה. טוב, ביי.